שואל החפץ חיים, מה זה? מה זה? אני אמן, הוא מקבל שכר, ואם אני... עונה החפץ חיים, תשובה, פצצה, פצצה. תקשיבו, מה זה? אומר החפץ חיים, דע לך, בעולם הזה אף אחד לא מקשלם כסף על המעל. מה זאת אומרת? אני אסביר לך. שניים יכנסו לחנות. בן אדם נכנס לחנות, הבן שלו מתחתן, נכנס לחנות, אומר לו, שלום אדוני, שלום עליכם, אני מתחתן, בבקשה, אני צריך חליפה. מודד לו את הידיים, מודד לו את הרגליים, מודד לו את הבטן, בלי עין הרע, או, ולא כל הארץ כבודו. בוא נעשה חתיכת בטטה. עשה חשבון כמה יעלה לו לעשות את הבד הזה, את הזה, אומר לו, 2,000 שקל חליפה. 2,000 שקל? אני אחזור אליך. חנות ליד, הולך אליו, חליפות מוכנות, אתה, אתה, 600 שקל. בראש גנב, 1,400 שקל במרחק של 50 מטר. חוזר לראשון, תגיד, אתה גנב, אתה לא מתבייש, מה, מילא, אתה רוצה לגנוב, עשה את זה בשקט, כזה קרוב, מילא, היה עיר אחרת, אילת, ואני יודע מה, פה, שנידך, קרוב אליך הדבר מאוד, עם מה שמך, איך אתה עושה ככה? אמר לו, אני אגיד לך, זה לא פייר. מה זה לא פייר? מה, אנחנו משחקים דוקים, לא פייר, מה לא פייר? תראה, יש לו מכונות, יש לו זה, אני עובד בעבודה ביד, זה מאוד קשה לי ואני גם מבוגר, אתה יודע, אז מאוד... את הסבתא שלי, אתה מבלבל לי את המוח, אני צריך חליפה. מי תורח יותר, תגידו לי, הראשון או השני? ודאי שהראשון. למי משלמים? אני מוכן לשלם לך 600 בדיוק כמו לא. אתה עושה טוב, לך לא, לך הביתה. זאת אומרת שאנשים בעולם הזה, אומר חפצכם, לא משלמים כסף על עמל, משלמים על תוצרת. מה קיבלתי ביד? אומר, בשמיים הקדוש ברוך הוא משלם על עמל. איך? שניים יושבים ללמוד דף גמרא. מתי קוראים את שמה בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן עד סוף השמורה הראשונה, דברי רבי אליעזר וחכמים בבית חצות, הבעל גמלא עד שעלה עמוד השחר. מה זה? הוא בא בנב בית המשתה. זה שמע בית המשתה, עלה לו היין למוח, עוד לפני שהגיע לבית המשתה. מתי קוראים את שמה בערבית? לא מבין כלום. זה עד שגמר מהמתי, לקח לו שבוע רק את המשנה. החבר שלו כבר הגיע לארבע דפים קדימה. שבוע הוא רק על המשנה, עוד לא התחיל את הגמרה, תנא איך הקאי, עוד לא הגיע לשם. תנא איך הקאי דקטני מהמתי, עוד לא הגיע. מה כתוב פה? מהמתי. מה זה מהמתי? מהמתי. קורין, מה זה קורין? למה קורין ולא קורין? לא הבנתי מה זה קורין, הוא לא יודע מה רוצים ממנו. רואה רשי? לא מצליח להבין. שובר את הראש. תגידו לי אתם רבותיי, מי מקבל שכר יותר? זה שלמד 4 דפים? שבוע הרביץ 4-5 דפים, או זה שלמד 4 שבוע שלם את המשנה? זה שטרח על המשנה, מקבל שכר יותר. העמל של האדם, זה הדבר הכי חשוב בשמיים. את זה סופרים בשמיים.